אני מאוד אוהבת ליצור מהחומרים הנפסדים, כי יש בהם אתגר. יש כל מיני סוגים של חומרים מהסביבה הביתית שאנחנו, שהם נמצאים סביבנו ואנחנו לכאורה לא צריכים אותם, זה פסולת. וכל חומר כזה מדליק לי איזה רעיון, כאילו במקום לזרוק, למה לזרוק? אפשר לקחת אותו ואולי לנסות ליצור ממנו משהו אומנותי, משהו יצירתי, הוא מסקרן, לחקור את התכונות של החומר, כל חומר מוביל אותי להם מקום מסוים. ככה פיתחתי את העניין של השקיות. לא הכרתי את האפשרות הזאת לפני 13-14 שנה כשהתחלתי עם זה. זה הדליק אותי בפעם הראשונה כשראיתי מישהי קולת סלים משקיות, ומשם התפתחתי. וראיתי שהחומר הזה הוא מאוד מאפשר, חומר מאפשר, שניתן לעבוד איתו בהמון מלאכות יד, כמו סריגה, רקמה, אריגה, ולעשות איתו גם דברים שימושיים, אבל גם יצירות אומנות. לקחת את זה לרובד של האומנות, של להעביר מסר, להעביר איזו חוויה, איזשהו רעיון. לשקיות יש צבעוניות מאוד מאוד עשירה, לכן האפשרויות מצאתי אותן בלתי מוגבלות. כל פעם אני מנסה טכניקה נוספת, החומר מוביל אותי, וזה נותן לי הרבה הנאה וסיפוק.